שלום לכולם, בסרטון הקרוב אני הולך להסביר בצורה פשוטה וקלה איך אנחנו מזינים ציונים לסטודנטים בתוך מערכת הידיון. אז שימו לב שאני נמצא בתחנת מידע למרצה, כמובן שם המשתמש והסיסמה, כניסה למערכת. אחרי שנכנסתי אני נכנס לאתרי הקורסים. אחרי שנכנסתי לאתרי הקורסים אני בוחר את הקורס שאני רוצה להיכנס אליו. שימו לב שמסומן לנו בעצם הסמסטר הקודם ולא בטעות סמסטר 2. ואני נכנס לאחד הקורסים שאליו אני רוצה להזין את הציונים. שימו לב, יש לי פה כפתור של הצגת ציוני סטודנטים, ובצד שמאל הזנת ציונים. אני לוחץ על הכפתור הזה, ואז בעצם אני מקבל הודעת SMS, הודעת אימות לטלפון הנייד. את המספר שאני מקבל לטלפון הנייד אני מזין בשורה הזאתי, ולוחץ ביצוע. אחרי שעשיתי את זה אני בעצם מגיע למסך הבא. אז אני עכשיו לצורך הדוגמה יראה לכם דוגמה על אחד מהסטודנטים. אז הנה יש לי פה סטודנט, אני מזין לו את הציון אחרי שהזנתי את הציונים לכל הסטודנטים, אוקיי? או לחלק מהסטודנטים אחרי שביצעתי את זה. שימו לב שגם אם הזנתם ציון ועברתם לסטודנט אחר, עכשיו אני לא יכול לשנות פה, אז אני יכול לשחק בכפתורים האלה על מנת לעדכן את הציון. בסוף התהליך אני צריך ללחוץ העברת ציונים למערכת מנהל הסטודנטים ולאשר את הפעולה. זה כל התהליך של האזנת ציונים. הנה שימו לב, הציון הזה שהזנתי בעצם התקבע בתוך המערכת. זה התהליך הקצר שבו אנחנו בעצם מזינים ציונים. עכשיו אם הזנתי ציון לסטודנט ספציפי ואני רוצה לעדכן ציונים לסטודנטים אחרים, אז בעצם מה שאני עושה, אני מעדכן ציונים נוספים. נניח אני אלך עכשיו לסטודנט מסוים שאני רוצה להזין לו ציון. בואו נחפש פה עוד סטודנט שאני רוצה להזין לו ציון. אז הנה הסטודנט הזה, אני רוצה להזין לו את הציון, ואחרי שהזנתי פה שוב את המספר, אז שוב העברת ציונים למערכת מנהל סטודנטים, אישור פעולה. שימו לב שבעצם מתבצע לו ההזנה של הציון. זה כל התהליך. בהצלחה לכולם.